מה זה בני עלייה? הקדוש ברוך הוא צריך אנשים קדושים, בני עלייה, שיפטרו את העולם מן הדין. צדיקים יש, חכמים יש, בני תורה יש, חרדים יש, בני עלייה מעטים. מה זה בני עלייה? אנשים שכל הזמן במצב של עלייה, לא יורדים. מאדם כזה הקדוש ברוך הוא מתפעל. אדם כזה דמותו חקוקה בכיסא הכבוד לנצח. הקונץ הוא לא לנסוע לקבר שלו, להיות רבי שמעון בר יוחאי. הצדקות, תירת שמיים, הטוהר, הצניעות, הפרישות, הקדושה, ההסתפקות במועט, הוויתור, הענבה. העולם הזה שרשום בשמיים, שזה העולם הזה, רק התקופה של הניסיונות הקשים. אמנם צריך שידע האדם, הגיע הזמן שאדם ידע, יצור, כי לא למנוחה הוא בעולם הזה, אלא לעמל ותורה. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אברהם יצחק יעקב.